פשוט מוריי ורבותיי, קהל קדוש, השם עליכם תחיו. שיהיה לכם חג סוכות שמח. שיהיה לכם שמחה תורה שמח. שיהיה לכם חיים שמחים. שתזכו לקיים עבדו את השם בשמחה בו לפנה ברננה. אנחנו נדבר היום קצת על מצוות שמחה. רוצים? בשמחה. אז קודם כל, קצת מספרים. המילה שמחה מוזכרת בתורה 16 פעמים. לא הרבה. אחד על שקר, זה הראשון של לבן. שלבן אומר, למה נכבדת לברוח ותגנוב אותי, ושלחך בשמחה, בשירים, בטוף ובכינור. טוב, כל אחד מבין את הסיפור. אבל כל השאר זה רציני. שמח, כן. בקליפות יש שמחה של קליפה. אבל יש, לכן התורה מתחילה עם שמחה של קליפה, תיזהר. יש גם כאילו שמחה, אבל באמת זה ברגע, זה כמו המן שאמרת. הוא יוצא מן המשתה שמח וטוב לב, קירות המן את מרדכי יושב ושאר המלך, ולא קם ולא זה ממנו, פתאום מ-0 ל-100, וימלא אמן על מרדכי חמה, הכל לא שווה לי, מוכן לשרוף את העולם, איך זה שאדם אחד ביקום לא ישתחווה לו. וגם לבן, שזה אומר, שלחך בשמחה, בשירים, בטוף ובכינור, זה כולנו מבינים שזה מן השפה ולחוץ, רק כדי שיוכל עוד לעשוק אותו, עוד לרמות אותו, עוד לגנוב אותו, עוד לשקר אותו, לא מספיק מינה רימה אותו 10 מונים. השמחה שאנחנו מכירים, השנייה שהיא הראשונה האמיתית, זה השמחה של אהרון, שכתוב, שהקדוש ברוך הוא אומר לו, בדיוק, וגם הנה הוא יוצא לקראתך ורעך ושמח בליבו. וזה דבר מעניין, כשהתורה מדברת על שמחה, אז חלק גדול מהמקרים שבהם מוזכרת שמחה, זה שמחה של נתינה. זה שמחה שאדם משמח אנשים אחרים. למשל, ואכלתם שם לפני השם אלוקיכם, ושמחתם בכל משלח ידיכם, אתם ובתיכם. זאת אומרת, אל תשמח לבד, תשמח את בני ביתך. ושמח את אשתו אשר לקח. ומתוך 16 פעמים, יותר משליש, 6 פעמים, מוזכר המצווה לשמח את הגר יתום אלמנה, כמעט כל פעם שזה מוזכר שם בחגים, ושמחתם לפני השם לוקחם, אתם ובניכם ובנותיכם ועבדיכם ועמותיכם והלוי אשר בשריך, כי אין לו חלק ונחלה עמכם, איתכם. זה כל כך הרבה פעמים, אני לא רוצה לקרוא את כולם, ושמחת בחגיך, זה נגמר על סוכות, אתה ובנך ובתך ועבדיך ועמתך והלוי והגר והיתום ואלמנה אשר בשריך. גר יתום אלמנה זה כזה ביטוי שתמיד מופיע על החלקים הכי חלשים והכי מסכנים, שאין מי שידאג להם, אין להם קהילה שתתמוך בהם. אז התורה אומרת, מצוות שמחה זה בנתינה. לתת, שאדם שמח בשמחת מישהו אחר, רעך ושמח בליבו. זה השמחה הכי טהורה שיש. הכי טהורה שיש, השמחה של נתינה. כתוב אצל אהרון הכהן, בזכות שכתוב עליו ורעך ושמח בליבו, אז הוא זכר לחושן המשפט על ליבו תמיד. אז אם אדם שואל, איך אני אהיה בשמחה? איך אתה אהיה בשמחה? לך, תשמח אחרים. לך, תשמח אחרים, תהיה בשמחה. כשאדם שואל, איך אני אהיה בשמחה? מה, אני אדליק מוזיקה? זה לא הפטנטים שכתוב, תכף נראה כל הפטנטים, איך אפשר לזכות בשמחה, אבל הדבר הראשון שאדם יכול לזכות בשמחה, לשמח אחרים, כמו שדוד המלך אומר, נדעת שמחה בליבי, מעת דגנם ותירושם רבו. כשאדם, הדגן שלו והתירוש שלו עולה יפה והוא מרוויח טוב, אז לא תפס חלילה דוד את מידת הקנאה, למה לי אין, למה יש, לא, וואי, לא מגיע לו, כן מגיע לו, כן, אלא יש לי שמחה בלב כש...
וזה הרב עליו השלום תמיד היה חוזר על המילים, שמחה בלב. זה מהפסוק הזה. נתת שמחה בליבי, מעץ דגנם ותירושם רבו. אז כשאדם שמח ומשמח אחרים, התורה ממש מדגישה את זה, אי אפשר, מי שיסתכל פרשת ראה במיוחד, אבל זה כתוב בהרבה מקומות. התורה מדגישה, השמחה היא שמחה שאתה משמח אחרים. או את בני ביתך, ושמח את אשתו אשר לקח, או אתם ובתיכם, לכם מצוות חג הסוכות, ששמחת בחגך, אדם משמח את בני ביתו, כל אחד במה שראוי לו. כן? זה מצווה לשמח, וזה מצווה מאוד חשובה. גם בביקורים כתוב, ושמחת בכל הטוב שנתן לך השם אלוקיך ולבטיך, אתה והלוי והגר אשר בקרבך. דבר נוסף שיש בו שמחה, שזה דבר מאוד חשוב, זה קרבה להשם. פשוט זה. שוב, מתוך, אמרנו, 16 פעמים שמוזכר המילה שמחה בתורה, 9 מהם, 9, הרבה יותר מחצי, 9 מהם קשורים לשמחה לפני השם אלוקיכם. דהיינו, היותו של אדם לפני השם, מביאה לו שמחה. כשאדם מרגיש שהוא נמצא ביד השם, השם חופף עליו, זה סוכות. מה זה סוכות? כן? אדם נמצא שמאלו תחת לראשי וימינו תחבקני. שאתה נמצא קרוב להשם. הקרבה להשם מביאה שמחה. יש כל כך הרבה מקומות, אני לא אקרא לכם את כולם, אבל הוסמכתם לפני השם אלוקיכם, אתם ובניכם, הוסמכתם לפני השם אלוקיכם, כן? ושמחת לפני השם אלוקיך בכל משלח ידיך. ואכלת שם לפני השם אלוקיך ושמחת את אהובתך. וכן על זה הדרך, יש כל המקרים, ושמחת לפני השם אלוקיך אתה ובנך ובתך ועבדך, וכן על זה הדרך. כל השמחה היא שמחה שאדם מתקרב אל השם יתברך. צריך לזכור את הדבר הזה, מכיוון שיש דבר מעניין, כתוב אצל חזקיהו, חזקיהו כולנו זוכרים, הוא בן של אחז, אחז בימיו של אחז הייתה עבודה זרה בארץ ישראל. זה חידוש, למה זה חידוש? כי בדרך כלל רוב מלכי ישראל היו עובדי עבודה זרה, רוב מלכי יהודה היו שומרי תורה ומצוות, חוץ מבודדים. אחז הוא הראשון שהתחיל את הקלקול. הוא סגר את כל בתי מדרשות ובית המקדש. הוא לא היחידי, היו כמה, אבל הוא היה החזק שבכולם, והוא ביטל את לימוד תורה בעם ישראל. ממש סוג של סטלין כזה. לכן קראו לו אחז, שהוא אוחז בתי כנסיות ובתי מדרשות. אחריו מגיע חזקיהו. חזקיהו כתוב עליו, שהוא מחזיר את עם ישראל בתשובה. וישמע השם על חזקיהו וירפא את העם. ואז הוא מעודד את העם לעשות את חג הפסח. יש שם תיאור ארוך, איך צוחקים עליו בהתחלה, ומדגלגים עליו ומבזים אותו. אבל הוא חזק, חזקיהו, הוא חזק בדעתו שהוא רוצה לעשות, להחזיר את עם ישראל בתשובה. ויעשו בני ישראל נמצאים בירופלים את חג המצות 7 ימים, בשמחה גדולה, ומהללים להשם יום ביום, הלוויים והכהנים בכלי עוז להשם. הם שרים, הם נגנים. המשך הפרק כתוב, שהם מרגישים ששבוע זה לא מספיק להם, והיוועצו כל הקהל לעשות 7 ימים אחרים. עשו 14 יום פסח. כי חזקיהו, מלך יהודה, הרים לקהל 1,000 פרים, 7,000 צאן וכו'. וישמחו כל קהל יהודה והכהנים והלוויים וכל הקהל הבאים מישראל והגרים הבאים מארץ ישראל וישובים ביהודה. ותהי שמחה גדולה בירושלים כי מימי שלמה בן דוד מלך ישראל לא כזאת בירושלים. מזמן שלמה לא הייתה שמחה כזאת.
זה השמחה של בעלי תשובה. בעלי תשובה זה שמחה גדולה. אדם שמח, בעצם זה שהוא עם השם, שמחתם לפני השם אלוקיכם. יש בזה שמחה גדולה, וזה דבר שצריך לזכור. אם אתה רואה שמישהו שחזור בתשובה ואין לו שמחה גדולה, משהו בתשובה שם מבולבל. אנחנו כולנו פה בבית הכנסת הזה, בית המדרש של הרב, ראינו. הרב שהיה איש קודש, תמיד היה שמח, תמיד הייתה שמחה עליו, אין שכינה שורה עליו מתוך שמחה. אנחנו תלמידים שלו, צריכים להיות בשמחה, כי זאת עבודת השם, עבודת השם בשמחה. אומר רבי אלעזר הזכרי, למה אדם צריך לשיר? הוא אומר, כל פעם שאדם שר, הוא מקיים את מצוות אהבת השם, ומצוות הדבקות בשם. זה מצוות חשובות. אנחנו כל מקריאה עצמה קוראים ואהבת את השם אלוקיך בכל לבבך, איך עושים את זה? לקרוא את המילים זה עושה אותך ואהבת. איך אדם מתאהב בהשם יתברך? איך אתה מתאהב בהשם יתברך? על ידי השירה. על ידי השירה, על ידי כלי שיר, אדם זוכה גם לקיים מצוות אהבת השם, וגם לקיים מצוות הדבקות בשם. ולכן רבי אלעזר הזכרי, כולם ידוע, הוא חיבר את את לדיד נפש ושירים אחרים, שברוך השם מאז ועד היום כולנו זוכים לשיר אותם. מאוד מעניין להזכיר שהמילים שמחה גדולה, צמד המילים שמחה גדולה, כבר הזכרתי את זה כמה פעמים, אבל זה מרתק להזכיר את זה כל פעם מחדש. זה צמד מילים נדיר. בכל התורה, בכל התנ"ך כולו, מופיע רק 8 פעמים. פעמיים פה אצל חזקיהו, אם שמתם לב. המילה עם שמחה גדולה. פשוט הייתה פה, הייתה שמחה גדולה של אנשים שהם זכו לשמוח. עוד פעם מופיע לפני כן שמחה גדולה. בהכתרת שלמה כתוב פעמיים שמחה גדולה, וגם דבר שאדם נותן יש לו שמחה גדולה. אז כתוב שבני ישראל כשמתנדבים להקים את בית המקדש, אז הייתה להם שמחה גדולה. וישמחו העם על התנדבם, זה סוף דברי הימים א', כי בלב שלם התנדבו להשם, וגם דוד המלך שמח שמחה גדולה. הוא מתנדב, הם מתנדבים, ההתנדבות לתת, היא עושה שמחה. אז כמו שראינו מקודם, שנותנים לגר ליתום ולאלמנה, כשאדם משמח את אשתו, כשאהרון משמח, שמח בשמחת אחיו, כל שמחה שאדם יוצא מעצמו ונותן לאחרים, זאת שמחה אמיתית. ובאמת כתוב אצל חזקיהו שזכרנו מקודם, ויקומו הכהנים והלוויים ויברכו את העם וישמע בקולם. זאת אומרת, מתוך שמחה, השם שומע לברכה של הכהנים הלוויים, ותבוא תפילתם למעון קודשו לשמיים. אז אם אתם רוצים להתפלל שהתפילה שלכם תתקבל, אתם צריכים לפני התפילה לשמוח. לשמוח. כך כותב האריז"ל, שזאת ההכנה הנכונה לתפילה. אדם צריך להתפלל מתוך שמחה. הוא אומר, זה היסוד לרוח הקודש. השמחה. יש עוד שמחה מאוד חשובה, מוזכרת גם כן בספר נחמיה, כשחונכים את חומות ירושלים, בונים את חומות ירושלים, אז כתוב שבחנוכת חומת ירושלים, ביקשו את הלוויים מכל מקומותם להביאם לירושלים, לעשות חנוכה ושמחה, ובתודות ובשיר מצלתיים, נבלים וכינורות. ואז מופיע פסוק, הפסוק הכי שמח שיש, אני חושב, בתנ"ך. ויזבחו ביום הוא זבחים גדולים, וישמחו, כי האלוהים שמחם, שמחה גדולה, וגם אנשים והילדים שמחו, ותשמע שמחת ירושלים מרחוק. אז לא ספרתם כמה פעמים כתוב במילה שמחה, 5. עוד פעם. ויזבחו ביום הוא זבחים גדולים וישמחו, כי אלוהים שמחם, שמחה גדולה, וגם אנשים והילדים שמחו, ותשמע שמחת ירושלים מרחוק. 5 אותיות שמחה, כן? זה פסוק שמופיע באמת הרבה פעמים, הייתה פעמים, והשמחה הזאת הייתה שמחה שהיא, זה עניינה של ירושלים. ירושלים היא מסוס כל הארץ. תפקיד ירושלים הוא לשמח את העולם כולו.
זה תפקיד ירושלים. זה סוף כל הארץ. היום בעולם יש מקומות שלא יודעים מה זה שמחה. לא יודעים מה זה דבקות בהשם, אז לא יודעים מה זה שמחה. אז הם עצובים, אז הם מדוכאים, אז אין להם אמונה. אז למה העולם הולך להתפרק, העולם הולך לקטסטרופה, בטח איזה אסטרואיד תכף יגיע לכדור הארץ, יפוצץ אותו והכל יהיה אסון, או הקורחנים יתפוצצו והעולם יוצף. כל היום אנשים בחרדה. מה יהיה עם האקלים, מה יהיה עם האוזון, מה יהיה פה, לא שאני מזלזל חלילה. אבל מה, אתה מתעלם מנוכחות אלוקים בעולם? זה לא אומר שאדם צריך להיות הכסיל בחושך הולך. לא, דרך כסיל ישר בעיניו. אדם צריך להתאמץ, להשתדל. אבל לדעת, יש אלוקים בעולם. דבר אלוקינו יקום לעולם. והארץ עולם עומדת. המחשבות האלה כאילו העולם הולך להתרסק, להתמוטט, גורמות שהרבה מאוד אנשים בעולם חיים בחרדה. ממש חרדה. חרדה אמיתית. לוקחים כדורים ולוקחים לבית חולים. אנשים בחרדה. סיפר לי מישהו שפגשתי אותו, ידי נחמד, פרופסור למשפטים באוניברסיטת תל אביב. הוא אמר לי, די לך, חברים שלי בחרדה, יש לי חבר נמצא בטיפול נמרץ. בגלל מה? בגלל הרפורמה המשפטית. אמרתי לו, מה? על מה? למה? רחמנות על הבן אדם. מסוכן לצאת איזה טיפול נמרץ. אנשים מפחידים את עצמם. אני מספר לכם, זה לא כאילו, רחמנות על הבן אדם. אנשים מפחדים מפה, מפחדים משם, מפחדים מכל מיני דברים, מפחידים את עצמם. ויש כאלה שדואגים להפחיד אותם, מתפרנסים להפחיד אותם. והפחד הזה הוא לא טוב, אדם צריך. נכון ליבו בטוח בהשם, ושמועה רעה לא יירא. אז אני חוזר ואומר, ראיתם, זכיתם לראות את הרב, שדמותו לא תסום בין עיניכם. איזה שמחה היה לו, איזה ביטחון היה לו, איזה... ממש זה ממשיך את משה, את רבי עקיבא. וממשיך את משה רבנו עליו השלום, שפני משה כפני חמה. אמרנו מקודם שהמקום שיש בו, החג שיש בו הכי הרבה פעמים ציוו על השמחה, הוא חג סוכות, 3 פעמים כתוב עליו שמחה. אז צריך לזכור, הזכרנו את זה בעבר, אני כל שנה מזכיר את זה מחדש לעצמי. יש תיאור בספר נחמיה, נקרא לכם את הפסוקים, ויצאו העם ויביאו ויעשו להם סוכות, איש על גגו ובחצרותיהם ובחצרות בית האלוהים וברחוב שער המים וברחוב שער אפרים. אני לא יודע איפה זה, אבל כנראה שהיה רחוב נקרא שער המים והיה רחוב נקרא שער אפרים בירושלים של בית שני. ויעשו כל הקהל השבים מן השבי סוכות וישבו בסוכות כאילו עשו מימי יהושע בינון כן בני ישראל עד היום ההוא. ותהי שמחה גדולה מאוד. אמרתי לכם פעם, זה המקום היחידי בתנ״ך שכתוב את המילה שמחה גדולה מאוד. המקום היחידי בכל התנ״ך כולו, זה מופיע פה. במיוחד ספר נחמיה הוא ספר שמרובה בו גם הבכי וגם השמחה. הם עולים לארץ ישראל עם בכי. הם בוכים, זה קשה. כשהם מייסדים את היכל השם, הם בוכים. ממש כמו מרגלים, בוכים. ועזרא ונחמיה הופכים להם את הבכי לשמחה. בראש השנה הופכים אותו לשמחה גדולה, בסוכות שמחה גדולה מאוד. שמחה גדולה מאוד. הגמרא שואלת, איך יכול להיות? מה, לא עשו סוכות מימי יהושע בן נון? מה, אפשר בא דוד ולא עשה סוכות? יכול להיות שבימי דוד לא היה סוכות. עד שבא עזרא ועשה סוכות, בוודאי שעשו סוכות. אבל לא עשו סוכות בכזאת שמחה. השמחה שהייתה בזמן עזרא ונחמיה, שמחה גדולה מאוד, לא הייתה. לא היה. והם הצליחו לעשות שמחה גדולה מאוד, איך עשו את זה? מה היה
הפטנט שבאמצעותו הם עשו שמחה גדולה מאוד. אז כתוב שמה, שאומר להם, לכו, אכלו משמנים ושתו ממתקים, ושילחו מנות לאין נכון לו. שוב, אתה רוצה לשמוח? תן לאחרים. זה ישמח אותך. שילחו מנות לאין נכון לו. וכך העם עושה, הלכו לאכול ולשתות ולשלוח מנות. וישמחו שמחה גדולה כי הבינו בדברים אשר הודיעו להם. אז אם שואלים אתכם מה הפטנט לשמחה, בפרק הזה, פרק ח' בספר נחמיה, מופיע המילה הבינו 6 פעמים. בדקתי, אין פרק בתנ"ך שמופיע המילה הבינו 6 פעמים כמו הפרק הזה. זה שמחה גדולה מאוד. ההבנה, התבוננות, אדם מתבונן, יש לו סיבות ענקיות לשמוח. רק לאדם יחשוב איפה היו ההורים שלו, איפה היה סבא שלו, איפה היה סבתא שלו, איפה... אני אומר לכם, אחי ורעי, הייתי אתמול בהלל, עשינו הלל ליד חומות ירושלים. אז השתבח שמו אלפים, ככל הים אשר לא יספר מרוב. ברוך השם, זה לא יכול לספור, גמרנו. ברוך השם שלא סופרים, זה... כל כך הרבה אנשים באים, רוצים לעבוד השם בשמחה. זה לא היה דבר כזה, אנחנו לא זוכים אף פעם כל כך הרבה, כל כך הרבה התעוררות בעם ישראל, וזה המשך להתעוררות שהייתה בימי הסליחות, שגם לא ראינו כמותה. לא ראינו כמותה. לא היה. לא היה, לא היה, לא. אני חושב שמימי בית שני לא היה דבר כזה. כזאת התעוררות של עם ישראל, וזה גם מה שקרה בתל אביב. התעוררות גדולה של אנשים, הרי מי, נגד מי הפגינו המפגינים? לא נגד אנשים שבאו עם גוזמבות מיצהר. הם נגד חילונים תל אביבים כמותם, שהתעוררו לשמוע קול נדרי, לשמוע נעילה. זה האנשים שהגיעו, מי הגיע לדיזנגוף? זה האנשים האלה. נגדם, לא נגד ישראל זעירה וראש יהודי. נגד ההתעוררות הזאת, יש כל כך הרבה התעוררות, זה לא אחד, עשרות מקומות, בכל הארץ, בכל מקום אתה שומע אנשים רבנים שמספרים לנו, יצאנו החוצה, היו אלפים בנעילה, מי יכול לספור? אלפים היו, דתיים, חילונים, ברוך השם, מה זה כבר אין, יום כיפור נמחק דתיים חילונים. והתעוררות, עם ישראל מתעורר, זה דבר נפלא. וזה רק להתבונן, אומר נחמיה, תתבונן, תתמלא שמחה. אדם מתבונן בדבר הזה, הוא מתמלא שמחה עצומה. זה שמחה עצומה. אז נכון, יש כמה מפגינים. אז, והפריעו. איך אמר לי אישה אחת, היינו 700 מתפללים ו-20 מפגינים. וגם ה-20 האלה באו באופניים, לא רצו לחלל את קדושת יום כיפור. וגם המפגינים האלה, בתקיעת שופר, שתקו. אמרו, בתקיעת שופר, זה מחוץ, זה מחוץ להפגנה. זה, אנחנו גם חייבים בתקיעת שופר. מה, לא נצם, נשאר נצום עד תקיעת שופר הזה. יש עוד סוד לשמחה. הזוהר כותב על הפסוק, שמחו את ירושלים וגילו בה כל אוהביה. בגין דחדווה לא השתכח, אלא בזימנה דישראל קיימה בער הקדישה. שמחה לא קיימת אלא בזמן שעם ישראל נמצא בארץ הקודש. דתמן התחברת איתה בבעלה, וכדינו חדוותא דקולה, חדוותא דאילה ותתא, זה גם שמחה בעליונים. כשאתם, יהודי עולה לארץ ישראל, הוא צריך לדעת, אומר הזוהר הקדוש, הוא משמח את המלאכים לשמיים. מי שומע את זה ולא ירוץ לארץ ישראל? בזימנה די ישראל לא השתקחו בער הקדישה, בזמן שעם ישראל נמצא בארץ הקודש, אסיר ללברנש למיכדה. אסור לבן אדם לשמוח. איך אשמח? איך נשיר את שיר השם אדמת נחר? ולאח זכנו. דכתיב, שמחו את ירושלים וגילו, בא דייקה. תשמחו בירושלים. ממשיך ואומר, פסוק אחד אומר, עבדו את השם בשמחה.
ופסוק אחר אומר, עבדו את השם ביראה וגילו בירדה. מה בין היי להי? אלא כאן, בזמנת ישראל, שרן בער הקדישה. כאן, בזמן שישראל נמצאים בארץ הקודש. אז צריכים לעבוד את השם בשמחה. כאן, בזמנת ישראל, שרן בער האחרה. וזה השומר הכתוב, רוני ושמחי בת ציון. קנייני בא ושכנתי בתוכך נאום השם. ונלוו גויים רבים אל השם ביום ההוא, והיו לי לעם, ושכנתי בתוכך. וכו'. וידעת כי השם צבאות שלחני אלייך. זאת אומרת, אומר הזוהר הקדוש, עבדו את השם בשמחה נאמר בארץ ישראל, בזימנה דישראל שרן בער הקדישה, ועבדו את השם בירה וגילו ברעדה, נאמר דישראל שרן בער האחרה, שישראל נמצאים בארץ אחרת. ממילא אבותיכם ואבותיכם ואבותיכם, או מי שזכה ועלה בעצמו, הוא צריך לדעת שהוא גורם שמחה בעליונים ובתחתונים. ומי ששומע אותנו בחוץ לארץ, אני בטוח שכבר עכשיו הורס את החפצים, והוא אומר, אני יכול לשמח את השכינה ואני לא אשמח אותה? ומסבירה הגמרא, זאת הסיבה שבגללה כתוב על נחמיה, שהייתה שם שמחה גדולה, יותר ממה שהיה בזמן יהושע בן נון. כן? אז הוא אומר, למה דווקא יהושע? למה הוא הזכיר דווקא את יהושע? למה הוא לא אמר משה? למה הוא לא אמר מישהו אחר? אז הוא אומר, מכיוון שיהושע הייתה לו זכות ארץ ישראל, ולנחמיה הייתה זכות כיבוש ארץ ישראל. שניהם היה זכות כיבוש ארץ ישראל. וארץ ישראל, כמו שאומר הזוהר, זה המקום של שמחה. אז אומר יהושע בן נון, אתה זכית לכבוש את ארץ ישראל, איפה השמחה? איפה השמחה? עם ישראל עובר את ים סוף, אומר שירת הים. אתם עברתם את הירדן, תגידו שירת הים. אין שירת הים. שמעתם שירת הירדן? אין. נופלות חומות יריחו, תעשו הלל, תעשו משהו. לא עושים. לא עושים. נחמיה שעשה שמחה גדולה, ולא סתם שמחה, לשמחה גדולה מאוד, זכה, אומרת הגמרא, וביטל יצרה דעבודה זרה. בכוח העובדה, שהם זכו לשמחה גדולה מאוד, הם ביטלו יצרה דעבודה זרה, והחלישו את יצרה דעריות. אז גם אנחנו, דור שנכנס לארץ ישראל, צריך לדעת, ככל שנשמח יותר, ולא נשמע על הכיתורים, ואלה שמבילים אותנו, ואלה שמחלישים אותנו, ואלה שמרפים את ידינו, וכל אלה שנוקטים באותה שיטה של חטא המרגלים, ונשמע על אנשים כמו משה רבנו, שהוא נותן לנו אומץ וכוח ועוצמה. מה? היום זה ההילולה שלו. ואנחנו נאחזים בו. ישמח משה במתנת חלקו. משה, זה, יש בו שלוש אותיות של שמחה, משל, ממילה שמחה. הייתי כתוב, גאון הזנב תפארתנו, בעל הבן איש חי, אומר, למה הצליחו לבטל יצרה דעבודה זרה דווקא בסוכות? אז הוא אומר, כי סוכות, כתוב בשיר של סוכה ולולב, נכון? סוכה וכתוב ש... השם ככתבו וכקריאתו, כמספר סוכה מספרו עלה. פירוש, שם ככתבו, זה י' כו' כ-26, חקיאתו, א' ד' נ' י' זה 65 ועוד 26 בגימטריה סוכה 91. אז הוא אומר שזה ייחוד של שם הוויה ושם התנות, זה הכוח שמבטל את העבודה זרה בעולם. כל העבודה הזרה באה מזה שהם מנתקים בין שתי השמות האלה. אם יהיה זמן בשיעור לדבר על זה בהמשך, למה דווקא סוכה זה, אבל זה הסיבה שבגללה אנחנו רואים שכל הכתוב שקראנו בהפטרה של חג, נקרא בהפטרה של שבת, איך בחג הסוכות כל הגויים
באים לירושלים, והם, ומי שלא יבוא לירושלים, ולא עליהם יהיה הגשם. ואם המצרים יתחכמו ויגידו, טוב, אנחנו לא צריכים גשם, לנו יש נילוס, נכון? ואם מצרים לא תעלה, ולא עליהם, תהיה המגפה. מה אתם חושבים, תתחכמו על השם, אנחנו לא צריכים מים? יבוא להם על שם ירחם מגפות גדולות. החיות של כל העולם מגיעה מירושלים. ובזמן הגאולה, כולם, כל, בחג הסוכות, כולם יעלו לירושלים, כי בירושלים, בתקופה הזאת, מגיע השפע לא רק לנו, לכל העולם. לכן מקריבים 70 פרים. 70 פרים, להשפיע שפע ברכה על העולם כולו. פעם שמעתי שאלה, אם ככה, למה הפרים פוחתים והולכים? אם אתה משפיע להם שפע, הם צריכים להתרבות, לא לפחות. וגם בחוש אנחנו רואים, שכשעם ישראל עולה לארץ ישראל, ובונה את ירושלים, ויוצא מחוץ לחומות ירושלים, אז גם מספר הגויים הולך ועולה. פעם היה בעולם מיליארד בני אדם, היום יש 8 מיליארד. אז זה מוסיף והולך, לא פוחת והולך. שאלתי פעם תשובה גאונית, אומרת, כתוב שבזמן הגאולה, 70 העמות הופכות להיות אחד. אז זה הפוך אל העמים, שפה ברורה לקרוא כולם בשם השם ולעובדו שכם אחד. אז הפירוד של 70 הולך ומצטמצם. הם עושים ביניהם קשרים ופחות ריב ופחות נושא גוי אל גוי חרב ופחות מלחמה. הכל בהשפעת ירושלים. ויעשו כולם אגודה אחת. אז השבעים הולך, והשבעים הולך ופוחת. נהיה 60, נהיה 50, נהיה וכולי, עד שיעשו כולם אגודה אחת. וזה הכוח של ההשפעה של ירושלים. זה הכוח של ההשפעה של הקורבנות שמקריבים בבית המקדש. זה כנגד פרי החג. בכל מקרה, סוכות זה הזמן שאנחנו מקבלים שפע באמצעות האושפזין. היום השפע של משה, כל יום את השפע שלו, לנו, בחג גדולים על המים, וזה גם הזמן שהשפע יורד דרכנו לעולם כולו. לכן מי שלא בא לירושלים, הלך עליו. זה העניין. אז תתארו לעצמכם איך תראה ירושלים בעזר השם בשנים הקרובות, יהי רצון במהרה בימינו אמן. הזכרנו מקודם את מה שאומר רבי אלעזר הזכירי, שהדרך לעבוד את השם בשמחה היא לעבוד אותו בכלי שיר. וכמה אנשים שאלו אותי בשנים האחרונות, אמרו לי, הרב, אתה שותף עם הלל עם כלי נגינה, איך זה מותר? הרי כתוב שבזמן החתם סופר, בערך 200 וכמה שנים, גאון עצום, הוא אמר לא לנגן מכלי שיר. אז איך זה מותר? ושאלה מאוד חשובה, החתם סופר זה גאון עולם, צדיק יסוד עולם, החזיק את כל הגולה על כתפיו. הוא היה בהונגריה, וכל אירופה הייתה על כתפיו. ויש לזה כמה תשובות. התשובה העיקרית, שהחתם סופר דיבר על מה שהיה בתקופתו. בתקופתו התחזקו הרפורמים. וממש הם, הוא כותב, עיקר מה שהם עשו זה להתדמות לנוצרים. ממש, עשו הכל, בנו בתי כנסת כמו הנוצרים, ושמו עוגב בתוך בית כנסת. מה זה עוגב? אני לא ידעתי. לפני כמה שנים הייתי בפראג, בעיר של המהר"ל, ויש שם כמה, בכנסת של המהר"ל, אלטנוי המפורסם, ויש שם בכנסת אחד, אמרו לי, בוא תראה, בכנסת יפה, נכנסתי, באמת בכנסת יפה, מפואר וזה, אמרו לי, יש פה עוגב, אמרתי, עוגב מה זה? אמרו לי, זה בכנסת רפורמי. אמרתי, פעם אחת נראה מה זה עוגב.
מה אתם חושבים שזה עוגב? התרגום של עוגב זה עוגב אורגן. אבל זה לא אורגן כזה כמו שאתם מכירים. עוגב זה חדר שלם. זה חדר שלם. מלא צינורות. זה יותר גדול מארון הקודש. כנראה גם יותר חשוב אולי מארון הקודש. זאת אומרת, זה ממש, כל מי שיכנס לבית כנסת, בכל תפילה, בשבת, בחול, רואה אותו. כמו כנסייה. כמו שבכנסיות היה עוגבים, גם הם שמו עוגבים. זה ממש להתדמות לאומות העולם, וזה בא ביחד עם העובדה שהם מחקו מתוך הסידור שלהם את ירושלים ואת את עלייה לארץ ישראל. בשביל מה חסר לנו את ברלין? ברוך השם, כל כך טוב פה, אנחנו והגרמנים ממש אחים. אנחנו מרגישים את עצמנו גרמנים, בני דת משה. ככה הם קראו לעצמם. זה מזעזע לשמוע את המשפט הזה, אבל זה הביטוי שלהם. זה היה הארגון הגדול ביותר בגרמניה בתקופה של היהודים. גרמנים בני דת משה. אנחנו לא, אם אדם עולה לשמיים אחרי 120, מי אתה? אני גרמני, בן דת משה. הבלבול הזה זה בלבול נורא שנגדו נלחם החתם סופר בגאונות אדירה. והוא אמר, זה מה, אתה רוצה להיות כמותם, להתערב בתוכם, להתפולל בתוכם, וזה באמת מה שקרה להם. הם חשבו שהם יצילו את היהדות בזה שהם יעשו את היהדות יפה. ישפרו פה, ישפרו שם, אז הם עוד לא יתירו לאכול נבלות וטרפות, אז הם עוד לא יתירו לחלל שבת, אז הם עוד לא יתירו נישואי תערובת, היום זה כבר השם ירחם. אבל אז הם אמרו, רק נעשה את היהדות קצת יפה. וחתם סופר בגאונות חכם עדיף מנביא, הבין לאיפה זה הולך. ברגע שהאדם איבד את הרצון לגאולה לארץ ישראל, שום דבר לא יעצור אותו. ולכן הוא הרחיק את עם ישראל מהם וניצל מהם. אבל הזהירות שלו הייתה נקודתית, והנקודה הזאת של דווקא של האורגן, שזה דבר ממש נורא והיום, שזה אתה, כמו שאתה אומר, בחוקותיהם לא תלכו, אדם אסור לו להתלבש כמו גוי. ומה הבעיה אם אדם מתלבש כמו גוי? מתלבש כמו גוי, הוא חלק ממנו, הוא כבר מזדהה איתו, הוא כבר חלק מהעם. אז אחר כך הוא מתחתן עם בנו, עם ביתו, כמו שהתורה אומרת, שצריך להיזהר לא לאכול איתם, לא לשתות אותם, אתה תאכל אותם, אתה תשתה אותם, אתה תתחתן איתם בסוף. יסיר את בנך מאחריי. אבל כדי שנברר את זה יותר לעומק, אז נזכיר כמה נקודות. קודם כל, כל מי שקורא תהילים, איפה שתפתח, ודאי פסוקי דזמרה, אתה מוצא שדוד המלך אומר לנו, הללו בתקע שופר, הללו בנבל וכינור, הללו בתוף ומחור, הללו, הוא אומר, אתם רוצים להלל השם? שאו זמרה ותנו תוף, כינור נעים ונבל. כן, הריעו להשם בכל הארץ, זמרו להשם בכינור או בכינור וכל זמרה, לא חסר פסוקים, יש הרבה פסוקים שאומרים שהקדוש ברוך הוא בוחר בשירי זמרה. וגם התורה בעצמה מתארת, כששלמה המלך חונך את בית המקדש, אז יש שם כאחד למחצרים ולמשוררים להשמיע כל אחד, להודות להשם, וכשהם מנגנים, אז שורה עליהם שכינה, והבית מלא ענן בית השם. ולכן דוד בעצמו, הוא מכין את כלי הנגינה. כך אומר דוד המלך, וארבעת אלפים מהללים להשם בכלים אשר עשיתי להלל. הוא זה שיוצר את כלי הנגינה. כן? וכך כתוב, והכהנים על משמרתם, בזמן הבית ששלמה המלך בונה, והכהנים על משמרתם עומדים והלווים בכלי השיר, השם אשר עשה דוד המלך, כלים שדוד המלך בעצמו יוצר אותם, לצורך הניגון לבית המקדש, הוא בעצמו מכין את הכלים, כי לעולם חסדו. גם חזקיהו, הרבה מאוד שנים אחר כך, מאות שנים אחר כך, כשחזקיהו מחדש את העבודה בית המקדש,
כתוב, ויעמדו הלוויים בכלי דוד. ובגמרא אומרת שהיה אבוב חליל מזמן משה רבנו, שהיו מנגנים בו בבית המקדש. פעם אחת רצו לצפות אותו בכסף ואין לו קולון, לא, הוציאו את הסיפור, היו מנגנים. היה, מאיפה לומדים את הצורך לנגן לבית המקדש? הגמרא מביאה לזה כמה מקומות. אחד, והיה כל השופר הולך וחזק מאוד, משה ידבר, והאלוהים יעננו בקול. אומרת הגמרא, איזה קול נשמע בהר סיני? איזה קול? ואומר, זה קול של תורה שנקראת שירה. זאת אומרת, בעשרת הדיברות ששמעו בהר סיני, זה לא איזה בומבות כאלה, אלא זה שירה. השירה הכי יפה שיש, לכן אנחנו, כשקוראים בתורה, קוראים בשירה. כן? וכך כתוב במדרש, מדרש רבה, אמר רבי שמואל בר נחמן, כמה יגיעות יגע משה בן אמרם, עד שלימד שירה מהלוויים, שבאותן, שנתן הקדוש ברוך הוא כוח וגבורה במשה, והיה הקדוש ברוך הוא מסייעו בקולו, ובנעימה שהיה משה שומע בה, היה משמיע את ישראל. זאת אומרת, הוא שמע את התורה בניגון, ואת הניגון שהוא שמע, הוא לימד את הלוויים, והלוויים לימדו את בני ישראל. נו, עם ניגון כזה, פלא שמישהו לא נביא בסוף. פלא, איך לא יהיה נביא? הוא שומע את הניגון שמשה שמע מפי הקדוש ברוך הוא בהר סיני. לכן משה הוא אביהם של הלוויים, שהם אלה שמנגנים. והגמרא אומרת, אין ללמדך אופן השכינה שורה, לא מתוך עצלות ולא מתוך עצבות ולא מתוך שחוק ולא מתוך קלות ראש, ולא מתוך שיחה ולא מתוך דברים בטלים, אלא מתוך דבר שמחה של מצווה שנאמר, ואתה קחו לי מנגן, והי כנגן המנגן, ותהיה עליו את השם. ואומרת הגמרא, וכן לתפילה, וכן לדבר הלכה. אז מכאן נבין כמה זה חשוב. התהילים מלא מזה. תהילים מלא, ספר מלכים, מלא מזה. כל המורשת לנו מלאה מזה. כך שר משה בני ישראל, מרים, דבורה, יהושע, בני קורח, שלמה, וכו'. רבי יהודה הלוי, רבי אברהם בן עזרא, הארי ז"ל, בן איש חי, כולם חיברו שירים. למה הם חיברו שירים? כי באמצעות השירים האלה, אדם זוכה למדרגה. ואיך אדם יעורר בליבו מצוות ואהבת את השם אלוקיך בכל לבבך ובכל נפשך ובכל מאודיך? על ידי שירה, כי האוהב אותו בלב שלם ישיר לפניו יתברך. תזכרו את המשפט הזה. האוהב אותו בלב שלם ישיר לפניו יתברך. אתם אוהבים את השם בלב שלם? תשירו לפניו יתברך. יש תשובה של הרשב"א. שאלו אותו, האם חזן יכול לפיית ולשיר? שליח ציבור שקולו ערב ונאה לשומעים ומעריך בתפילתו כדי שישמע העם קולו הערב. הוא מתנאה בזה ושמח בקולו ודעתו בכך בעד שהוא מתפלל. האם ראוי למחות לו? למחות בו? שראוי לעשות תפילות תחנונים? ואיך יהיה זה מתחנן תוך שמחה? אמרו לו, מה הוא שר? אדם לפני הקדוש ברוך הוא צריך להתחנן. אומר הרשב"א, דבר חשוב מאוד. דברים אלו אחר כוונת הלב הם אמורים. זה הכל כוונת הלב. אם הוא שמח שהוא נותן שבח והודעה לשם בכל הרב ובנעימה, אז זה חשוב. למה? שהגמרא במסכת הנית אומרת, שאת השליח ציבור ממנים זה שיש לו נעימה וקולו ערב. אבל אם הוא שר ויש לו יראת שמיים, הוא מתפעל בכובד ראש, גם שר וגם כובד ראש, אז זה מצוין, כן? שהמתפעל צריך שיראה את עצמו כאילו שכינה כנגדו.
אבל אם האדם הזה שר, הוא לא, אין שכינה כנגדו. הוא, מה שחשוב עכשיו, שכולם יגידו, וואפ, איזה מקאמפ, איזה שיר, איזה יופי, איזה קול, איזה, איך הוא עובר בין המקאמים, איזה נפלא. זה, על זה נאמר, נתנה עליי בקולה על כן סנאתיה, הרי זה מגונה. ולכן כתוב, אומר שאדם צריך להיות, לראות איך דברים אלה, אחר כוונת הלב הם אמורים. זאת אומרת, צריך באמת שאדם שר להשם יתברך, צריך מצד אחד שיהיה לו נעימה וקולו ערב, מצד שני צריך שיהיה לו יראת שמיים, כובד ראש. גילו ברעדה, מן שילוב מיוחד של שני הכוחות האלה ביחד. ועוד צריך לשים לב, שתלוי איפה אדם נמצא. גילו ברעדה הזה נמצא גם בארץ ישראל, אבל גם בחוץ לארץ, כמו שראינו מקודם בשם הזוהר, שאומר, על ארץ ישראל נאמר, עבדות השם בשמחה, על הגלות נאמר, וגילו ברעדה. ובאמת כתוב שאיך נשיר את שיר השם, על אדמת נחר, על ערבים בתוכה, תלינו כנורותינו, שבת מסוס תופים, חדל שעון עליזים, שבת מסוס כינור, בשיר לו ישתו יין, נמר שוחר לשותיו, אומרת הגמרא, מי שבטלה סנהדרין, בטל השיר בבתי משתאות. מה הקשר משבטלה סנהדרין? מה הקשר? הפסוק אומר, זקנים משער שבתו, בחורים מנגינתם. אומרת הגמרא, בראשונה הייתה אמת סנהדרין עליהם, ולא היו אומרים דברי נבלה בשיר. אבל עכשיו, שאין אמת סנהדרין עליהם, הם אומרים דברי נבלה בשיר. זאת אומרת, כשיש סנהדרין, שיש חכמים, אז הם שרים ולא נסחפים למקום המקולקל. אבל אם אין שם תלמידי חכמים, השירה עלולה להיות נסחפת למקום של דברי נבלה. לכן הרב היה מזכיר תמיד, שהגמרא אומרת לגבי שמחת אותה שואבה, איך הייתה שמחת אותה שואבה? תניא, אמרו עליו על רבן שמעון בן גמליאל, כשהיה שמח בשמחת בת השואבה, היה נוטל שמונה אבוקות של אור בידו אחת, וזורקן כלפי מעלה, וזורק אחת, הוא מקבל אחת, ואין אחת נוגעת בחברתה. כולם שואלים, זה התפקיד של רבן שמעון בן גמליאל, לעשות גוגלינג. למה הוא דווקא? אבל הסיבה, הרב היה מדגיש את זה, כי כשהיה חסידים ואנשי מעשה רוקדים לפניהם, אז הם יודעים שהשמחה תישאר תאורה, ואז היא לא תגלוש למקום הלא נכון. אבל אם אין חסידים ואנשי מעשה, חלילה השמחה עלולה להיות מוסחת לכיוון של דברי נבלה. לכן הפסוק אומר, זקנים משער שבתו, בחורים מנגינתם. משבטלה סנהדרין, בטל השיר במטה משתאות. לכן, כשעושים שמחה עם כלי נגינה, או שעושים כל שמחה שהיא של שמחה בית השבע, אפילו בלי כלי נגינה, אז צריך תמיד לשים לב שזה יהיה עם שיא הרצינות, שיא דבקות השם, שיא נחות השם. אדם צריך שר את השירים, לחשוב שמתפלל לפני הקדוש ברוך הוא. כל שיר זה כמו תפילה, כל שיר הוא כאילו הוא עומד לפני השם. שמחתם לפני השם אלוקיכם. להרגיש שהוא שמח ממש לפני השם, הדבר הזה מאוד מאוד חשוב. נצל את הדקות האחרונות לומר, להביא שני מקומות שבהם כתוב שיש חשיבות לנגינה. אחד מהם כותב רבי יוסף קארו, שלגבי שמחת חתן וכלה, הוא כותב שיש מתירים לומר לאקום לנגן בכלי שיר בחופות, אפילו בשבת, כן? למה? מכיוון שאין שמחת חתן וכלה בלא כלי שיר. ואם לא תביא מנגנים, אז אפילו התירו אמירה לגוי. ומסביר, כותב על זה המגן אברהם,
שפעם אחת גזר המושל שלא ינגנו בכלי שיר, והמהריל, אחד מגדולי הראשונים באשכנז, ציווה להוליך חתן וכלה לעיר אחרת, לעשות שם חתונה כדי לנגן בכלי שיר. הוא אומר, מכיוון שאי אפשר לעשות חופה בלי כלי שיר, אז אם במקום אחד יש מושל שאומר אסור לכם לנגן, אז אומר המהריל, תעבירו את החתן ואת הכלה לעיר אחרת, עם כל הטרחה וכל הבלגן וכל זה, כדי שיעשו חתונה עם כלי שיר. אחרת תהיה החתונה בעצבות. מהסיבה הזאת, אומר בית יוסף, שהתירו אמירה לגוי אפילו בשבת. אנחנו לא נוהגים ככה בשום אופן, אבל אני מביא את זה כדי להבין כמה חשיבות של כלי נגינה. רבי דוד פרדו בשו"ת מכתב לדוד, מכתב לדוד כותב, שהתירו בשמחת תורה לנגן בבתי כנסת, למה? כדי שיהיה לכבוד ולתפארת, תפארת תורת השם התמימה, והיא שעמדה לאבותינו ולנו, ויכולה היא שתרחם לקרב רחוקים בדרוע מרממה, שזה מה שהיה בית המקדש, היינו נצחה דרבי אבא, וזה החליל שבית השואבה הובל לציון גואל וכו'. כך כותב במכתב מדוד, שזה דבר מאוד משמעותי, לומר, הוא אפילו התיר ביום טוב שני שיהודים ינגנו. אנחנו לא נוהגים לפי הפסק הזה, אבל מהפסק הזה אנחנו לומדים כמה החשיבות הגדולה של השמחה שהייתה, הוא מדבר על בית כנסת, כמה החשיבות הזאת היא חשיבות גדולה. אותו דבר כותב רבי יצחק פלאג'י, פשוט יפה ללב. הוא כותב על אלה שמנגנים בקבלת שבת, כן? הוא אומר, הדבר הזה חשוב, כי אין השכינה שורה, אלא מתוך שמחה של מצווה. והוא, אז שאלו אותו, איך אתה כותב דבר כזה? אבא שלך אסר את האוגב, את האוגב. אוגב זה משהו אחד, וכינור זה משהו אחר. אוגב זה כמו הנוצרים. אוגב זה כמו הרפורמים. אוגב זה חוקותינו תלכו. כלי שיר זה לא קשור לאוגב, זה משהו אחר לגמרי. זה לא אותו דבר. כן? זה דבר אחד, זה דבר אחר. אי אפשר להשוות ולקחת, ללמוד מפה לשם. כן? לכן, בכל הדינים האלה צריך להבין, צריך החכם עיניו בראשו, לדעת. אנחנו רוצים באמת לעבוד את השם בשמחה, להכין את עצמנו, להכין את נפשנו, לשירה שתהיה בבית השם. הרי בית השם זה כתוב שאנשים היו מגיעים לירושלים, כל הנגינה היה נשמע עד ליריחו. עד ליריחו. איך זה יכול להיות? איך זה יכול להגיע עד יריחו? איך הכלים האלו לא נשמעים? אין ספק שזה, בתוך הניגון הזה, נשמע הניגון של מעלה. אנחנו הרי אומרים שהמלאכים, בשירה וזמרה, הם שרים, הם רואים את הקדוש ברוך הוא. וגם התורה ניתנה בשירה ובזמרה. כן? אז כשאדם זוכה לשיר את השיר הנכון, בצורה הנכונה, ביראה הנכונה, מרגיש את נוכחות השכינה שאני מצאת שמה, אז הוא זוכה שבתוך קולו, מתגלה קול של מעלה. בחינת משה ידבר, והאלוקים יעננו בקול. תמיד הרב היה מספר את הסיפור על הבן איש חי, שכשהוא היה דורש, אז כל הקהל היה שומע אותו. והרב תמיד היה אומר, בשם הבן שלו, ששכינה הייתה מדברת בתוך גרונו. אז זכה האדם, שכינה מדברת בתוך גרונו, אז זה כבר משהו אחר. אותו דבר הכהנים והלוויים, שהיו מנגנים בבית המקדש, שכינה הייתה מדברת בתוך גרונם. ממלא כשהיו מנגנים, אז שכינה הייתה מתנגנת בתוך הכלים שלהם. והיו שומעים את המגרפה, אחד הכלים, עד יריחו. זה לא רק עד יריחו. זה עד יריחו ועד תל אביב
ועד צפת, ועד אילת, ולכל מקום הנשמעת. אפילו יריחו שהיא כל כך עמוקה, גם שם היו שומעים את הנגינה. אבל זה שכינה מדברת מתוך גרונם של הלוויים. הניבאים בהשם, כך כתוב שם בדברי הימים, ניבאים, מה זה ניבאים? מתנבאים, מתנבאים על ידי השירים האלה, וכל מי שהיה עולה היה מתנבא, כך כתוב על יונה הנביא, איך זכה להיות נביא. אמרת חכמנו, יונה מעולה הרגלים היה. הוא היה אדם פשוט, עולה לרגל, מגיע לירושלים, שומע את הנגינה של הלוויים, ומקשיב טוב, וזוכה לרוח הקודש, זוכה לנבואה, זוכה למדרגה עליונה, והנבואה לא עוזבת אותו. לכן, בזכות אותה מעלה גדולה, כתוב שהיו בעם ישראל נביאים כפליים כיוצאי מצרים. 60 ריבון נביאים, 60 ריבון נביאות, בכל בית כנסת יש לך כמה נביאים. תחשבו על זה. יש כמה, יש בארץ היום 15,000 בתי כנסת. אז תעשו חשבון, 60 ריבון נביאים, 60 ריבון נביאות, תחלקו אותם. כמה יש לך בכל מניין? זה הכל מאיפה בא? מאנשים שעולים לרגל, עולים לירושלים, שומעים את נגינת הלוויים וזוכים להגיע למדרגות מאוד מאוד גדולות של קדושה, ברוך הקודש והשראת שכינה. אנחנו גם כבר קרובים, ברוך השם. הנה זה עומד אחר כותלנו. משגיח מן החלונות, מטיס מן החרקים, כבר שומעים את הקול דודי דופק, פתחי לי אחותי, רעייתי, יונתי תמתי. הנה, כבר הקדוש ברוך הוא קורא לנו, מעורר אותנו. יהי רצון שהקדוש ברוך הוא יעורר את כולנו ביחד, כאיש אחד, בלב אחד, הפורס סוכת שלום עלינו ועל כל עמו ישראל וירושלים, ותוך כך נזכה להשראת שכינה בתוכנו, אמן ואמן. רבי חנניה בן עקשיא אומר, רצה הקדוש ברוך הוא זכות ישראל, שכך הרבה להם תורה מזאת שנאמר, תנאי חפש למען צדקו,